ישראל חסיד, דובר ארגון זק"א תל אביב. מתנדבי זק"א תל אביב הוזעקו לפני זמן קצר לשריפה שפרצה בחורשה שבסמוך לפארק הרצליה, בעקבות דיווח שהגיע למוקד זק"א תל אביב על אדם כבן 40 שנמצא ללא רוח חיים במקום. כוחות כיבוי והצלה עדיין פועלים במקום לכיבוי השריפה ולחילוץ הגופה שנשרפה במקום. מתנדבי זק"א נערכים לטפל בגופה ולסייע לכוחות המז"פ שנמצאים במקום.